שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים אנחנו מדברים הרבה על המונחים בסיס ומימד של מרחב וקטורי. בשיעורים הקרובים אנחנו נקשר בין בסיס ומימד לבין מטריצות. בתחילה מרחב השורות והעמודות של מטריצה. בואו נתחיל. הפעם אנחנו צריכים להיזכר במונחים מפרק קודם. יש לי A, מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. הנה מספר מונחים ומשפטים ודברים שקשורים למטריצה שאנחנו צריכים לשיעור הנוכחי. דבר ראשון, מרחב השורות של A הוא המרחב הנפרס על ידי שורות A והוא תת מרחב של FN. במטריצה A יש M שורות, כל שורה N רכיבים, ולכן מרחב השורות הוא תת מרחב של FN. זוכרים איך סימנו את מרחב השורות? הסימון היה רו A. באותו אופן הגדרנו מרחב העמודות. המרחב העמודות של A הוא המרחב הנפרס על ידי עמודות A, הוא תת מרחב של FM, יש לי N עמודות, אבל כל עמודה יש בה M רכיבים, ולכן זה תת מרחב של FM. איך סימנו אותו? כל A. ראינו שהדרגה של A שווה למספר המקסימלי של שורות בלתי תלויות לינארית שיש למטריצה A. ראינו גם ששורות שונות מ-0 במטריצה מדורגת הן בלתי תלויות ליניארית. למטריצות שקולות שורה יש את אותו מרחב שורות, גם על זה דיברנו. בשיעור הזה אנחנו נקשר בין מימד מרחב וקטורי לבין דרגה של מטריצה. מצד אחד מונחים של מרחב וקטורי, בסיס מימד, מצד שני מונחים של מטריצות, דרגה. מה הקשר ביניהם? אנחנו נתחיל עכשיו בסדרה של שיעורים, ותחילה, קשר למרחב השורות של A. אז הנה המשפט הראשון. A מטריצה כלשהי מסדר M על N עם איברים בשדה F. אזי, מימד מרחב השורות של A שווה לדרגה של A. להגיד מימד מרחב השורות של A או להגיד דרגה של A זה אותו הדבר. זה מה שאומר לנו המשפט. אנחנו רוצים במילים אחרות להגיד ש-Dim רו A שווה רנק A. אנחנו רוצים להוכיח את זה. אתה מציע לנו לדרג את המטריצה. לו הייתה לי מטריצה, הייתי יכולה לדרג ולהשתמש במשפטים שהזכרנו ולקבל באמת שהמימד והדרגה זה אותו הדבר. אבל רגע, כאן יש לנו מטריצה כללית. לכן אנחנו נשתמש ברעיון של הדירוג, אבל נצטרך לנסח את זה בצורה כללית, כי בפועל אנחנו לא באמת יכולים לדרג מטריצה, כי המטריצה שלנו A היא כללית, זה אמור להיות נכון לכל מטריצה A. לכן בואו נראה איך אנחנו מממשים את רעיון הדירוג בצורה כללית, באמצעות משפטים. אז הנה הוכחה. בשביל למצוא מימד למרחב השורות של A, צריך למצוא בסיס. איך מוצאים בסיס? צריך קבוצה פורסת ובט"ל, זוכרים? טוב, אז לפי ההגדרה רו A נפרס, שוב רו A זה מרחב, מרחב השורות, והוא נפרס על ידי השורות של A. זהו, מצאתי קבוצה פורסת, השורות של A. למטריצות שקולות שורה, אותו מרחב שורות. כלומר, אם אני לוקחת את A ומדרגת, כמו שהציעו לי, המרחב לא משתנה. מה משתנה? רק הקבוצה הפורסת. לכן השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג פורסות גם הן את רו"א. דירגנו, לא שינינו את המרחב הנפרס. התחלנו עם שורות. דירגנו, המרחב הנפרס לא השתנה. ניקח רק את השורות השונות מ-0, כי שורות אפסים לא ישפיעו על הפריסה. אבל שורות שונות מ-0 במטריצה מדורגת הן בלתי תלויות לינארית, ולכן יהוו בסיס ל-rו"א. יהיו קבוצה פורסת וגם בלתי תלויה לינארית, ולכן בסיס. אהה, מצאנו בסיס, נוכל לדבר על המימד. מספרן שווה לדרגה, הרי אמרנו, איך מוצאים דרגה של מטריצה? מדרגים וסופרים שורות שונות מ-0 אחרי דירוג. שורות שונות מ-0 אחרי דירוג, כמה יש? דרגה. אבל רגע, השורות האלה הן בסיס, ולכן הכמות הזו של הדרגה, זה בעצם המימד. ולכן קיבלנו שמימד של רו A זה בעצם הדרגה של A, וסיימנו להוכיח את המשפט. אכן דרגנו, אבל באופן כללי, באמצעות המשפטים והתיאוריה שאנחנו כבר מכירים. בואו נראה דוגמה. מצאו בסיס ומימד למרחב השורות של המטריצה הבאה. עכשיו אני רוצה בסיס ומימד למרחב השורות. של איזה מטריצה? הדוגמנית. כמובן, אנחנו תמיד מדגימים כל דבר, קודם כל עם הדוגמנית. אז מה אמרנו שצריך לעשות בשביל זה? לדרג. אז בואו נדרג. אהה, אתם יודעים שהדוגמנית אנחנו אוהבים לדרג רק לקנונית. הנה, דירגנו לקנונית וקיבלנו 1, 0, -1 -0, -1 0, 1, 2, 0, 0, 0, -0. ולכן... בסיס למרחב השורות זה 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג, כי הן גם פרוסות וגם בלתי תלויות, ולכן בסיס למרחב השורות. נכון, זה הבסיס הסטנדרטי. אם אני רוצה את הבסיס הסטנדרטי למרחב השורות של הדוגמנית, אני צריכה לדרג לקנונית. סופר דוגמנית מדורגת לקנונית, ולכן 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2 הוא אכן הבסיס הסטנדרטי למרחב השורות של הדוגמנית. ומה הדרגה? הדרגה היא 2, מספר השורות השונות מ-0. רגע, אבל הדרגה היה גם מימד מרחב השורות, ולכן מימד מרחב השורות שווה ל-2. בואו נראה עוד דוגמה. הפעם נתונה המטריצה הבאה, A. אני לא אקריא את המספרים, יש פה הרבה מאוד מספרים. מה חשוב לשים לב כרגע? שהסדר שלה הוא 5 על 3, ואנחנו מסתכלים עליה כמטריצה ממשית. 5 על 3. מה אני שואלת? האם ייתכן שמימד מרחב השורות של A שווה ל-4? נכון, יש לנו חמש שורות. אם יש לי חמישה איברים בקבוצה פורסת, יש מצב שהמימד יצא 4. למה לא? Mm. טוב, שימו לב שמרחב השורות, יש לי חמש שורות, אבל כל אחת נמצאת ב-R3. 1, 2, 3, 4, 5, 9 וכן הלאה. הן כולן נמצאות ב-R3. ומה אני יודעת? על R3, שהוא מרחב ממימד 3. מרחב השורות של A הוא תת מרחב של R3, ולכן מימדו לא יותר מ-3. אז 4 לא נוכל לקבל, והנה נימוק קצת אחר. זה היה נימוקים של מימד. מרחב השורות מוכל ב-R3, מימדו 3, לכן מימד מרחב השורות לא יותר משלוש. עכשיו נלך לשיקולים מסוג אחר. מאחר ומימד מרחב שורות זה דרגה, נוכל להשתמש בנימוקים של דרגה. הנה הנימוק. הדרגה של A, ראינו בעבר, קטנה או שווה מהמינימום בין M ל-N. הדרגה לא יכולה להיות יותר מהסדר הקטן מבין השניים. המינימום בין 5 ל-3 זה 3, לכן הדרגה של A לא יכולה להיות יותר משלוש. מצד אחד הדרגה לא יותר משלוש, מצד שני המימד לא יותר משלוש. ובסך הכל אנחנו מקבלים שמימד מרחב השורות לא יכול להיות ארבע. הנה המשפט השני. שוב A מטריצה מסדר M על N עם איברים בשדה F. מה אנחנו רוצים לעשות? מימד מרחב השורות של A שווה למימד מרחב העמודות של A. זה מה שהמשפט אומר. מימד מרחב השורות שווה למימד מרחב העמודות. שימו לב, אנחנו כבר ראינו שמרחב השורות לא שווה למרחב העמודות. מה כתוב כאן? שהמימדים שווים. אבל רגע, מימדים זה דרגות, ולכן במילים אחרות אני יכולה להגיד, דים רו a שווה לדים כל a או דים רו a זה רנק-A. דים כל a זה רנק d r לא לשכוח, מרחב העמודות של a זה מרחב השורות של a,t, ולכן המשפט הזה אומר שהדרגה של a שווה לדרגה של a,t, או מימד מרחב השורות, שווה למימד מרחב העמודות. אלה אותה גברת בשינוי אדרת, אותם מונחים במילים אחרות. ההוכחה למשפט הזה לא כל כך נחמדה. לכן אנחנו לא נביא אותה כאן, אבל תוכלו למצוא אותה בטקסט של הקורס. לא נוכיח את זה בסרטונים. והנה דוגמה שנעזרת במשפטים האלה. נחזור למטריצה מדוגמה 2. הנה היא, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 4, 0, 4, 8, 2, 10, 1, 0, 1, מטריצה 5 על 3. מה אנחנו רוצים הפעם? האם מרחב השורות של A שווה ל-R3? כלומר, האם מרחב השורות שווה למרחב כולו? מרחב השורות הוא תת מרחב של R3. האם זה כל R3? זו השאלה שלנו. לפי המשפט, תת מרחב שווה למרחב כולו, מתי? אם הם מאותו מימד. כלומר, אם אני רוצה לדעת האם מימד, האם מרחב השורות שווה ל-R3, אני צריכה לוודא האם מימד מרחב השורות שווה למימד של R3, כלומר ל-3. מימד מרחב השורות אבל זה הדרגה, לכן כל מה שנשאר לי לעשות זה למצוא את הדרגה של A. איך אנחנו מוצאים דרגה של מטריצה? אנחנו מדרגים. טוב, לדרג מטריצה חמש על שלוש זה לא כל כך סימפטי. לעומת זאת עמודות, יש לי רק שלוש, הרבה יותר קל. עכשיו אנחנו כבר יודעים. להסתכל על הדרגה לפי שורות, או להסתכל על הדרגה לפי עמודות, יוצא אותו דבר. לכן אני אוכל לחשב לפי מה שקל לי. הפעם אני יודעת שהדרגה A שווה לדרגה של A,T, ואני אלך לפי העמודות. בואו נחשב את הדרגה של A,T. האם צריך לשחלף ולדרג? בעיקרון כן, אבל לא הפעם. שימו לב, אני יודעת ששתי העמודות הראשונות הן בלתי תלויות. למה? הן לא פרופורציונליות. להגיע מ-1 ל-2 צריך לכפול ב-2. אבל אם אני אכפול את 4 ב 2 אני לא אגיע ל-5, אני אגיע ל-8. לכן, כשאני אדרג, הן לא יתאפסו. מה זה אומר? שהדרגה של a,t גדולה או שווה ל-2. זהו, נשאר לי רק להכריע לגבי העמודה השלישית. 아, אבל אפשר לראות שהעמודה השלישית היא סכום של שתי הקודמות. 1 ועוד 2 זה 3, 4 ועוד 5 זה 9, 4 ועוד 0 4, 8 ועוד 2 10, 1 ועוד 0 זה 1. זהו, אני רואה בעין שהעמודה השלישית היא צירוף לינארי של העמודות האחרות. ולכן, מספר עמודות בתל של A, זה הדרגה של A,T שווה ל-2. אבל הדרגה של A,T, שווה לדרגה של A, ולכן גם הדרגה של A היא 2, אז אני לא צריכה לדרג ואני יודעת שהדרגה של המטריצה הזו תצא לי 2 אבל המימד צריך היה לצאת 3, ולכן מימד מרחב השורות הוא 2 ולא 3, ולכן מרחב השורות של A לא שווה ל-R3. הנה עוד דוגמה. A מטריצה 3 על 4. אני יודעת של המערכת AX שווה ל-B, יש פתרון לכל B ב-R3. A זה B שתיקחו, תמיד יש פתרון. שואלים אותי, כמה פתרונות יש למערכת A T כפול X שווה ל-0? נתנו לי עכשיו מערכת הומוגנית, אבל לא עם אותה מטריצה כמו שראינו עד עכשיו. עם המשוכלפת שלה זו מטריצת מקדמים, אחרת, A T. ועכשיו רוצים שאני אגיד, כמה פתרונות למערכת ההומוגנית המתאימה. אז בואו נראה. למערכת ההומוגנית מעל R יש פתרון יחיד או אינסוף פתרונות? זה מה שאני צריכה להכריע. האם יהיה לי פתרון יחיד או יהיה לי אינסוף פתרונות? כי תמיד יש פתרון. אני יודעת של-A שווה ל-B כתוב יש פתרון לכל B. אהה, ולכן אם זה לכל B, מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שלא מתאפסת שורה בדירוג. אנחנו כבר ראינו שאם תמיד תמיד יש פתרון, לא משנה איזה B אנחנו לוקחים, חייב לקרות שלא מתאפסת שורה בדירוג. כי אם תתאפס שורה בדירוג, ראינו בעבר, שאפשר יהיה למצוא B שעבורו אין פתרון. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. למה? כי נתון שזה לא קורה, ולכן לא מתאפסת שורה. אז אם A היא מטריצה, מסדר שלוש על ארבע, הנתון שיש פתרון לכל B אומר לי ש-Ra שווה לשלוש. אני יודעת עכשיו מהו Ra. עכשיו ניגש לענות לשאלה לגבי a,t. לפי המשפט שלנו, r,a שווה ל-Rat, גם הוא שווה לשלוש. כלומר, איזו מין מטריצה זו a,t? a,t היא מטריצה מסדר ארבע על שלוש, ארבע משוואות עם שלושה נעלמים, והדרגה היא שלוש. טוב, אם הדרגה היא שלוש, אז למערכת יש כמה פתרונות, פתרון יחיד. למה? כי שלוש הוא מספר הנעלמים, הדרגה שווה למספר הנעלמים, ולכן יש לנו פתרון יחיד. יצאתי מזה של-a שווה ל-b יש פתרון לכל b, ואגב, שימו לב, שלוש על ארבע. שלוש משוואות ארבעה נעלמים, זה אומר שלמערכת A שווה B לא רק שיש פתרון לכל B, יש אין סוף פתרונות לכל B. לעומת זאת, למערכת a t X שווה ל-0, נובע שיש פתרון יחיד, רק פתרון אחד, רק הפתרון הטריוויאלי. זהו חברים, סיימנו להפעם, וניפגש בשיעור הבא עם משפט נוסף שקשור בין מימד למטריצות. תודה רבה לכם.